מכירים את זה שאתם נכנסים לאיזשהו אתר קניות, ואז אתם מתחילים למלא את כל העגלה, ואז אתם הולכים לעגלה וכבר רוצים לשלם, אבל אז אתם קוטעים שהמשלוח עולה 50 שקל? זה מעצבן אתכם, זה מבאס. למה 50 שקל? על מה? ואתם לא קונים. עכשיו דמיינו מצב אחר. אתם אוספים את כל הפריטים שלכם, אתם נכנסים לעגלה, אתם משלמים, וזהו. אין משלוח. לא עולה. מגיע לכם עד הבית בחינם, אתם יכולים לבדוק את כל מה שקניתם, ואם אתם רוצים להחזיר משהו, אתם מחזירים אותו. בלי עלות. נשמע דמיוני. אז באמריקה זה ככה, אתם יכולים לעשות מנוי פריים לאמזון, ותמורת 15 דולר בחודש, כל הסיפור הזה של המשלוח לא מעניין אתכם יותר. זה מגיע בחינם, אתם יכולים להחזיר בחינם, הכל פיקס. ובינתיים בארץ זה עובד הפוך. במקום שהדואר יעבוד אצלי ויביא אליי את החבילות, אני עובד אצל הדואר. אני צריך ללכת לסניף, אני צריך להתייבש בתור, אני צריך לחכות בתור, אני צריך להידבק מאנשים בתור בקורונה. למה? בואו נעשה את זה הפוך. הנה רעיון בשביל הדואר. גם ככה בשנים האחרונות אתם עוברים ליותר חבילות ופחות מכתבים, נכון? בואו נעשה את זה עד הבית. אני אשלם לכם 50 שקל בחודש, נשמע לי סביר. ותמורת הדבר הזה אני אוכל לקבל משלוחים עד הבית, בלי לחשוב על זה יותר מדי, וגם להחזיר. זה ווין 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 לכולם. זה ווין לדואר כי זה יגדיל את ההכנסות שלו. זה ווין לכל החנויות והעסקים הקטנים כי פתאום יהיה להם ערוץ מטורף של מסחר, וזה ווין לנו הצרכנים כי לא נצטרך ללכת החוצה וקורונה והכל, דברים יגיעו עד הבית. חבר'ה בדואר, השנה היא 2021, יש מגפה בחוץ? די. אלה כל הסיבות שאתם צריכים בשביל לקחת את זה קדימה ולהתקדם. אתם על משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי. ההודעה של חברת פייזר אתמול על כך שהחיסון שלה אפקטיבי ב-90% מהמקרים שהתגלו עד כה במסגרת הניסוי האחרון שלה הייתה הודעה מאוד מאוד מעודדת. סוף כל סוף אפשר לדמיין איך כל הדבר הזה שאנחנו עוברים מגיע לאט לאט לקיצור. ועם זאת, היום בתוכנית אנחנו רוצים להציע נקודת מבט אחרת. אנחנו לא מחפשים בכוח את הצד השלילי, ממש לא, אלא אנחנו רוצים להסתכל על הדברים בצורה מפוקחת. לכן, החיסונים יעמדו היום במרכז התוכנית שלנו. נבדוק עד כמה ישראל ערוכה לקלוט את החיסונים ולחסן את האוכלוסייה, וננסה לבדוק מתי החיסונים בכלל יגיעו לכאן. נבדוק מהם כל שלבי ההכנה שמשרד ההגנה האמריקני ממליץ לעמוד בהם בשביל שאשכרה נוכל לחסן את כל מי שצריך, ונחפש פתרון לשאלה למה הבורסות הגיבו להודעה על יעילות החיסונים בתזזיתיות כל כך משונה. אבל לא רק חיסונים. במסגרת הפינה שלנו כלכלת בית, נדבר על איך אפשר לחסוך כסף, כן, גם בתקופה הזאת, וגם מה קורה כשתושבי באר שבע והסביבה הערבים מנסים לקנות דירות בעיר. אבל שנייה לפני שנצלול לכל אלה, הנה חמישה דברים כלכליים שקרו היום, ורק רצינו לוודא שלא פספסתם. הסיכוי שהתקציב לשנת 2021 יעבור עד סוף השנה נמוך. כך העריך היום ערן יעקב, מנהל רשות המיסים וממלא מקום מנכלית משרד האוצר. בכנס השנתי של איגוד החברות הציבוריות אמר יעקב שיש החלטות שלא תלויות בדרג המקצועי. להערכתו, בתרחיש הפסימי, היחס בין החוב לתוצר בישראל יגדל מ-60% בתחילת המשבר עד ל-90%, ושהגירעון יחזור לרמות סבירות רק בשנת 2023. העיר אילת חזרה לראש טבלת היישובים בעלי שיעור האבטלה הגבוה ביותר. בחודש אוקטובר, 41% מתושבי העיר הוגדרו דורשי עבודה, כך על פי שירות התעסוקה. מרביתם הוצאו לחל"ת מענף התיירות. ביותר מ-2,000 משפחות בעיר, שני המפרנסים עובדים בענף התיירות, או ליתר דיוק, לא עובדים. ברקע, עימות בין משרד הבריאות לכנסת על התוכנית להפוך את אילת לאי ירוק. 2.5 טונות של אוכל הולכים כל שנה לפח בישראל. כמות אוכל ששווה 20 מיליארד שקלים ונזק סביבתי שמוערך ב-3.5 מיליארד שקלים. כך עולה מהדוח הלאומי לאובדן והצלת מזון של לקט ישראל והמשרד להגנת הסביבה. בזבוז מזון בישראל אחראי ל-6% מפליטת גזי החממה, ומשפחה ממוצעת בישראל זורקת לפח מזון בשווי 3,300 שקלים כל שנה. הרשות להגנת הצרכן כנסה היום את חברת אלדן פרי נדלן ב-650,000 שקלים על הטעיית צרכנים בפרויקט בבת ים. לפי הרשות, החברה טענה שמדובר בפרויקט בקו ראשון לים, בזמן שהוא לא, ושהוא קרוב לגבול עם תל אביב, בזמן שהוא לא, ושיש לו יותר בנייה, בזמן שלא היה לו.
חברת הביטוח הראל, יחד עם קרן ההשקעות טאשי והמשקיע צבי ברק, הרכשו 44% מחברת תשלומי החנייה פנגו, תמורת 250 מיליון שקל. כלומר שפנגו עצמה שווה יותר מחצי מיליארד. לפנגו יש כבר יותר מ2 מיליון משתמשים פעילים, ומתבצעות דרכה 3 מיליון עסקאות בחודש. ההודעה מאתמול של יצרנית התרופות פייזר על החיסון שהיא מפתחת עוררה הרבה מאוד עדים, גם במועצה לביטחון לאומי, במשרד ראש הממשלה. בואו נגיד ערב טוב לכתבתנו המדינית, גילי כהן. איך הגיבו במועצה לביטחון לאומי במשרד ראש הממשלה להודעה הזו? אז תראה, אם נסתמך על מה ששלחו במספח שמופץ לשרים, המל"ל אומר כך, יש אופטימיות, צריך לקחת את הנושא הזה בחשבון כאשר אנחנו מדברים על הצעדים הבאים, אבל, וזה כנראה אבל החשוב, יש חשש מפני התנהלות לא אחראית של הציבור. כלומר, שהרוח האופטימית שמנשבת, והנה יש חיסון, ותכף הוא מגיע לו פה, למרות שלמעשה הוא לא ממש תכף לא מגיע. לא תכף ולא מגיע, כן. בדיוק, על פי הערכות, כמו שאתמול פרסמנו, המועד הכי מוקדם מדבר על אמצע שנת 2021, קרי עוד יותר מחצי שנה. אז לא כל כך מהר. שזה אחרי החורף. כלומר, הם פוחדים שם שמה... אחרי החורף בוודאות, אגב, שאול, גם בארצות הברית, אחרי החורף. אז הם פוחדים שם שמה, שנעשה חיים, כמו שראש הממשלה פעם הציע לנו, ששמענו חיסון וכולנו ברחובות? כן, תראה, אני לא יודעת איזה שיחות אתה ניהלת ביממה האחרונה, אבל אני קיימתי מלא שיחות אופטימיות עם מלא אנשים שבטוחים שהנה הקורונה נגמרת. וזה לא כל כך מהר. גם כי החיסון עוד לא הגיע לשלב שבו הוא באמת מופץ למדינות, לאזרחים שמתחסנים, גם כי התהליך עצמו של עצם רכישת החיסון עוד לא סגור עד הסוף, ישראל לא חתמה על הסכם עם פייזר, אבל גם אם כל הדברים האלה יתממשו, ייקח זמן עד שאנחנו נראה פה אנשים מתחסנים בקופות חולים כמו שמתחסנים לשפעת. ברור. ואולי כדאי גם להזכיר שגם כשמתחסנים לשפעת, לפעמים גם חולים. גילי, להערכתך, איך הדבר הזה ישפיע על דיוני קבינט הקורונה שאמורים להיות בהמשך השבוע לגבי המשך השלבי הפתיחה, אם בכלל? אז תראה, קודם כל, לפחות על פי שיטת משרד הבריאות, וגם נתניהו, לא בטוח שבכלל נגיע לשלב השלישי כבר בשבוע הבא. הם היו רוצים שנייה לעצור סוסים, לראות מה קורה ולהוסיף הגבלות. כנראה עוצר לילי, זה לפחות מה שמדברים עליו, שרוצים לבחון אותו. גם נתניהו מעלה את זה היום בשיחה עם מנהיגים מאירופה, ששואל אותם איך בדיוק זה עובד אצלכם וכמה זה אפקטיבי. אבל זו הנטייה. השאלה האמיתית, לדעתי, בסופו של דבר, הם הצליחו לעמוד בלחץ, לא לפתוח את הקניונים, כשהחנויות הרחוב נפתחו, מרכזי ביג, ועוד לא התחלנו לדבר בכלל על מערכת החינוך, שכרגע לפחות אין פתרון לגבי איך כיתות ה'-ו' ילמדו, סוגיה מורכבת. וכואבת במיוחד לחלקנו. גילי כהן, תודה רבה על העדכון הזה. תודה. מיד נחזור לחיסונים, אבל הנה משהו שאי אפשר פשוט לעבור עליו לסדר היום, כי בדיוק ככה זה הופך לנורמה. שחיתות בשלטון המקומי. המשטרה עצרה הבוקר 4 חשודים, בהם גם ראש עיריית אור עקיבא והשר לשעבר, יעקב אדרי. החשד, הטיית מכרזים בעירייה. למה המקרים האלה כבר הפסיקו להפתיע אותנו, וכמה זה עולה לנו, התושבים, הפרטים בכתבה. ראש העיר, מה שלומך? אולי כמה מילים? ראש עיריית אור עקיבא והשר לשעבר יעקב אדרי נעצר הבוקר לצד שורה של עובדי עירייה בחשד להטיית מכרזים תמורת שוחד תוך פגיעה באינטרס הציבורי. כל החקירות הקודמות בעניינו של ראש העיר הסתיימו בלא כלום, התחילו בכל עונות תרועה והסתיימו בפחות מכל עונות חלושה. אנחנו צופים שכך תסתיים גם החקירה הזו. אדרי לא לבד. בין השנים 2000-2013, כ-60 ראשי ערים ורשויות מקומיות נחקרו בחשד למעורבות בפלילים. כ-20 מהם הורשעו, רבים מהם בעבירות של הטיית מכרזים ועבירות נדלן, בדומה לחשדות המיוחסים לאדרי. ולמרות שעברו 7 שנים מאז שפורסם הנתון הזה, המצב בשלטון המקומי רחוק מלהשתפר. תופעת השחיתות בשלטון המקומי רחבה וחוצת מגזרים, ויש לה המון גורמים. החל משומרי סף מוחלשים או היעדרם, דרך היעדר אופוזיציה אפקטיבית ועד לביזור הסמכויות בין 257 רשויות. כך זה נראה כשהשטח מופקר, כששחיתות בשלטון המקומי פשוט הופכת לנורמה. אפילו בבחירות המקומיות האחרונות, לא פחות מ-12 ראשי רשויות שנחשדו בפלילים, התמודדו שוב על התפקיד.
את המחיר על השחיתות הגואה משלמים כולנו. ששחיתויות בשלטון המקומי גם עולות לנו מיליארדים וגם פוגעות באמון הציבור. בינתיים, מעצרו של אדרי, הבכיר ביותר מבין העצורים, הוארך בשישה ימים. השופט גיא אבנון אמר שלפי חומרי החקירה, הוא זה שעמד לכאורה בראש ההיררכיה העבריינית. זה לא מפתיע שהפרשה קשורה, לכאורה, בקידום היתרים ומכרזים, תחום שבפיקוח, שקיפות ופעילות אופוזיציונית הם כלים מרכזיים לריפוי השחיתות. אולי שינויים מבניים באופן שבו פועלות הרשויות המקומיות ישימו סוף לבעיית השחיתות היקרה והמסוכנת הזאת? לפי ארגון חברות וחברי המועצות המקומיות, זה אולי יעזור, אבל שורש הבעיה כל כך עמוק שזה פשוט לא יספיק. שינויים מבניים שמוצאים חדשות לבקרים ספק אם ייתנו את התוצאות הטובות, כי מה שחסר לנו מאחורי השינויים המבניים זה נורמות ראויות, דמוקרטיה ראויה, את הדברים האלה צריך להמשיך וללמד. עד שמי שנמצאים בשלטון ילמדו לשנות את דרכיהם, אולי כדאי שאנחנו, הציבור, נדרוש מהם לפעול יותר לטובתנו, ופחות לטובתם האישית. נצא עכשיו להפסקה קצרה ואחריה, נבין מה קורה עוד לפני שיש חיסון, איך הבורסות מגיבות ואיך ממשלות צריכות להתכונן להגעה שלו. וגם נהיה עם החלק השלישי במוסף כלכלת בית, והפעם בצד של הפלוס, איך מצליחים לחסוך גם בתקופת הקורונה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. מכשירים חשמליים מסומנים בדירוג אנרגטי ברור, בוחרים בדירוג קרוב ככל האפשר ל-A וחוסכים. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. תחזית בחסות. את מכונת הכביסה המייבש והמדיח מפעילים כשהם מלאים, מתייעלים וחוסכים בחשמל. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. מהצומת אני מתחיל לשמוע צרחות, אני אסתכל למטה ואני רואה בן אדם שזורק כוונים, שחררתי עליו כמה כדורים. החייל, נהג קשורה. ברור שהחייל משקר. ילד בן 18 מקבל נשק, זה עדיין ילד, יכול לעשות טעויות. זמן אמת, יריות באפלה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. לא, השיער שלך, מלא תאר. זה טרזמה? טרזמה. היארד הבא של תל אביב. יארד תל אביב, קומפלקס חדש בנווה שרת. פילדלפיה, הקרם של גבינות השמנת. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. לא, השיער שלך, מלא תאר. זה טרזמה? טרזמה. פרשקובסקי בנווה דורון החדשה, כרבע שעה מתל אביב, כוכבית 3220. מישהו יעשה טעות. אולי הוא? אולי היא? אולי הילדה מימין? מישהו יעשה טעות וזה לא בשליטתך, אבל האם זאת תהיה טעות קטלנית? זה באחריותך. כל הפחתה של 10 קמ"ש מעלה בשניים את הסיכוי שלהם לחיות. צאו לאט יותר, לא מתים מזה. תקשיבו, פלוגה של חיילים סורים ושני ביטיארים בדרך לפה. אנחנו הולכים לעמוד. שעת נעילה, שני ב9:15. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חזרנו. אחרי ההכרזה האופטימית על יעילות החיסון של פייזר, יש עוד לא מעט עבודה לעשות לקראת היום שבו החיסון הזה גם יהיה מוכן לשימוש. משרדי ההגנה והבריאות האמריקנים מתחילים לעשות את העבודה הזו בדיוק. בואו נגיד, שלום לכתבת תחום החוץ שלנו, מאיה רכלין, ערב שלום, טוב, מאיה. אז מה ממליץ היום, או ממליצים היום משרדי ההגנה והבריאות בארצות הברית? תראה, גם להם ברור שברגע שיש אישור להתחיל להשתמש בתרופה הזאת, זה לא הסוף. זה אפילו לא התחלה של הסוף, זה רק תחילת הבלגן, ויש הרבה מאוד עבודה. גם אחד הבכירים בפייזר אומר ממש את זה. בוא נראה.
That's going to be a logistical challenge. We're working very hard on that. There's a whole fleet of very experienced and talented people at Pfizer who are solely working on this, an army of people. And so it's going to be important to work with the authorities. גיזור, זה הולך להיות חתיכת אתגר, אולי האתגר הלוגיסטי מהגדולים שהאנושות ידעה אי פעם. כן, והם כבר מתכוננים לזה, מסמנים כמה שלבים שפשוט אי אפשר להפיץ את החיסון בלעדיהם. אוקיי. קודם כל צריך לחשוב מה עושים לפני, עוד לפני שזה מגיע לאישור, להבין למי אנחנו הולכים לחלק את החיסון הזה, קודם כל ברגע שהוא מאושר, כמובן קבוצות סיכון, עובדי מערכת הרפואה, ואיך הולכים להפיץ את החיסון הזה בכל רחבי ארצות הברית, כך שאת הכמות שיש עכשיו יקבלו הקבוצות בסיכון, אחר כך אפשר להפיץ אותו באמת בתפוצה רחבה יותר לכל אזרח אמריקאי שירצה להתחסן. כלומר, שלב האפס עוד לפני שהתחלנו זה, אנחנו צריכים לתכנן מי יקבל קודם בשביל שנהיה יעילים ברגע שאפשר להפיץ. בדיוק, ואז בשלב השני אתה צריך להבין איך אתה מביא את החיסון הזה אליהם, איך מסיעים את החיסונים ממקום למקום, איך שומרים עליהם בקור המדויק, איך אתה בדיוק מכין מקומות שבהם אפשר יהיה לחסן אנשים, איזה מתקנים אתה סוגר במיוחד לשם כך, עובדים על קופות חולים, אולי בהמשך אפילו בתי ספר וניידות, ודבר נוסף שצריך לתכנן זה איך מתפעלים את זה, איך מזמינים מחתים, מזריקים, כריות אלכוהול לכל מחוסן. כי זה לא רק הדבר הזה שנכנס לנו פה לשריר, זה עוד המון המון מסביב, ובין היתר גם הקירור, אנחנו יודעים שזה צריך להיות במינוס 80 מעלות, או משהו כזה, להישמר החיסונים, לפחות של פייזר. משהו כזה צריך לוודא שבכל מקום כזה שהולכים לחסן בו אנשים, יהיו גם את המקררים, ולהעביר את המקררים ממקום למקום, וכל זה כשמנסים לשמור על העלות כמה שיותר נמוכה, כדי שבסוף המתחסנים לא יצטרכו לשלם. השלב הבא שמדברים עליו זה באמת קודם כל, אתה יודע, פיקוח. גם בזמן שמפיצים את החיסון, לוודא שקודם כל אין תופעות לוואי ושאין שום דבר מסוכן שצץ פתאום, שלא צץ במהלך השלבים הקודמים של הניסוי, לפני שהחיסון הזה נזכיר, הניסוי, על אף שהוא גדול, זה רק כמה עשרות אלפי אנשים. פה אנחנו מדברים על לחסן מיליארדים של אנשים. זהו, וצריך לראות אם יש מישהו שנגיד צריך מנה שנייה של החיסון, איפה צריך לחזק, איפה צריך להחליש, והכי חשוב לראות שאין פתאום איזו תופעת לוואי שלא עלו עליה בשלבים הקודמים שצץ עליה אחר כך. כל הדברים האלה צריכים להיעשות בזמן ובמקביל לתקשורת שוטפת עם הרשויות המקומיות, עם מערכי בריאות מקומיים, שזה דבר שעושים בעבר. אתה יודע, כל שנה מנהל התרופות והחיסונים האמריקנים מעבירים חיסונים למרפאות בכל רחבי ארצות הברית. ככה שצריך להתבסס גם על התשתית הזאת. ולסיום שאול, דבר חשוב מאוד שצריך לשמור עליו, זה התקשורת. כי בסוף אתה יכול להביא לאנשים את החיסונים, לא בטוח שהם ירצו להתחסן, בטח לא בארצות הברית, כשיש שם תנועות ענקיות שאומרות שהחיסונים האלה הם לא בטוחים, זה, אתה יודע, השבבים שהולכים להחדיר לנו מתחת לאור. אז כן, מאוד מאוד חשוב לתפעל מערך הסברה שיראה שהחיסונים האלה בטוחים, שזה בסדר ללכת להתחסן, והכי חשוב, קודם כל, שאנשים בקבוצות סיכון ועובדים של מערכת הרפואה ידעו שהם יכולים ושמגיע להם להתחסן ראשונים. וכל הסיפור הזה יכול רק להסתבך, כי יש סיכוי סביר שלא יהיה לנו חיסון אחד, אלא יהיו כמה חיסונים, איך יודעים, ואיזה חיסון להתחסן קודם, אולי זה יותר אפקטיבי. לכל חיסון יש את הדרישות שלו, כזה צריך מקרר, כזה לא צריך מקרר, לכל אחד יש את הכלים שלו. בקיצור, אירוע לוגיסטי מאוד מסובך, שמצריך הרבה שיתוף פעולה, וזה רק במדינה אחת, עוד לפני שדיברנו על זה, שכל המדינות בעולם ירצו את החיסון הזה בו זמנית, ולכי תדעי אם הם ישתפו פעולה או לא ישתפו פעולה. מאיה רכלין, כתבת תחום החוץ, תודה רבה על הדברים האלה. אז פייזר הודיע אתמול על כך שהחיסון שלה מאוד אפקטיבי, וזו באמת סיבה לחגיגה, אבל בתחילת המסחר אתמול בבורסה בארצות הברית, זה נראה כאילו המסיבה הזו נחלקה לשניים. המסיבה של המניות שזינקו, מניית פייזר כמובן, זינוק של כמעט 8%, ממש עם פתיחת המסחר, אבל ממש לא רק היא. גם המניה של חברת אקספידיה, חברת תיירות, זינקה ב-23% בפתיחת המסחר אתמול. והמניה של חברת התעופה האמריקנית, United Airlines, ב-22%. בצד השני של החדר הייתה מסיבה הרבה פחות שמחה, של כל החברות שהמניות שלהן צללו כאילו סוף העולם הגיע. חברת זום, למשל, יצרנית תוכנת שיחות הוידאו, נפלה בכמעט 18% בפתיחת המסחר אתמול, וגם נטפליקס, שהזמן שלנו בבית עשה לה רק טוב עד עכשיו, נפלה בבת אחת ב-7%. וגם המניות של חברות שמייצרות חומרי ניקוי ומכשירי כושר ביתיים, ועוד מלא מוצרים ושירותים אחרים, שהביקוש להם קופץ בכל פעם שיש עוד סגר. המניות של כל אלה צנחו גם הן. אבל למה זה קורה? קרה משהו שגרם לנו להפסיק לראות כל כך הרבה סדרות בנטפליקס בבת אחת? או משהו שהולך להזניק את שוק התיירות הגוסס מחר בבוקר?
לא. מה שקרה הוא מה שפתחנו איתו, ההכרזה של פייזר, או במילים של בני אדם, יש סיבה טובה לתקווה, והתקווה הזו קרובה. אבל, דבר ראשון זה ייקח עוד זמן, לא מעט זמן. אפילו אם כל האישורים יינתנו בזמן והכל, ואפילו אם כל מדינות העולם יפעלו בהרמוניה ולא ילחמו זו בזו על החיסונים, רק בערך בעוד שנה נצליח לחסן חלקים גדולים מספיק מהאוכלוסייה בשביל להגיע לחסינות עדר. ודבר שני, אפילו אחרי שיהיו חיסונים, אנחנו לא נחזור ברגע אחד לנקודה שממנה הפסיקו החיים שלנו לפני הקורונה. זה לא איך שזה הולך לעבוד. חברת הסייבר הישראלית צ'קפוינט, למשל, הודיעה בשבוע שעבר שהיא מתכוונת לשנות את כל מודל העבודה שלה. העובדים שלה לא רוצים לחזור לעבוד כל השבוע במשרד, אלא רק חלק מהזמן. גם חברות הייטק גדולות אחרות, גוגל, פייסבוק, אמזון, מייקרוסופט, אחרות, אף אחת מהן לא מתכוונת להחזיר בקרוב את העובדים למשרדים. וזה הולך לשנות לגמרי את שוק העבודה ולגמרי את שוק הנדלן למשרדים. גם עסקים קטנים שנפגעו אנושות לא יוכלו לחזור מיידית לפעול. גם תעשיית התיירות תזדקק לזמן, גם אולמות האירועים. זה לא כמו להוציא מהשקע ולהדליק מחדש. אבל לא הכל שחור. יש המון עסקים שניצלו את המשבר כדי להתאים את עצמם לעולם הדיגיטלי. למערכת החינוך יש סיכוי לעשות קפיצת מדרגה. יש שווקים חדשים שנפתחים. המון דברים שהתחילו ולא התקפלו לאחור, רק כי רואים חיסון באופק. בקיצור, כל מה שאנחנו אומרים הוא שזה זמן לנשום. אין סיבה אמיתית לירידות המטורפות או לזינוקים המשוגעים האלה בבורסה. מה שכן, יש סיבה לאופטימיות, אבל גם להרבה מאוד מחשבה על איך מחזיקים מעמד עד החיסון ואיך מתוששים נכון כשהוא מגיע. זה כן. כדי להבין טוב יותר למה הבורסות הגיבו כמו שהן הגיבו, בואו נגיד שלום לאייל דבי, מנהל מחקר מניות בלאומי שוקי הון. שלום אייל, ערב טוב, תודה רבה שאתה מצטרף אלינו. עלי, אני חושב שאתה רוצה להגיד, אתה לגמרי טועה. לא, האמת שממש לא. לכאורה זה באמת נראה תופעה מוזרה, ההתנהגות הקוטבית הזאת של המניות, אבל האמת היא שזה התנהגות צפויה וכלל לא מפתיעה, והסיבה לזה היא שזה תמונת מראה שהמשבר הזה, מה שאפיין אותו, זה דיכוטומיה ברורה תוך כדי המשבר. אתה יכלת לראות בבירור שתוך כדי המשבר יש עסקים שנפגעו קשות ואנושות מהקורונה, כל מה שקשור למפגשים חברתיים ומי שסבל ממגבלות תנועה, התיירות, הנדלן, הבנקאות, התעופה, כל אלה ספגו מכה קשה. אבל מצד שני, היו מניות שתוך כדי המשבר פשוט טסו לשמיים. והסיבה שלא רק שהן לא היו, שהן היו חסינות למשבר הזה ולא נפגעו, הן בכלל נהנו ממנו. כן. ואתה נגעת במניות האלה. אנחנו מדברים על כל מה שקשור לתרבות הפנאי של הבית. אנחנו מדברים על זום, שזה ממש פרחה בצורה יוצאת דופן. ולכן, כשיצאה הכרזה, שגם אם לא ידוע בדיוק מתי היא תבוא לידי ביטוי בצורה מלאה, אבל היא יצרה תמונת ראי של ההתנהגות. עכשיו יש סיטואציה שהמציאות מתהפכת, ולכן אותן חברות שבאמת סבלו, מבחינתן הם כאילו, ונענשו רבות במשבר הזה, מבחינתן כאילו קצבו את עונשן. אז יש אור במנהרה, אז עוד חצי שנה. אבל זה בדיוק העניין. פה החלק שהפסיכולוגיה נהיית מעניינת, הרי ידענו שהחברות האלה מפתחות את החיסונים, ידענו שהן מתקדמות, בוא, היה אפשר לנחש שמתישהו בחצי שנה הקרובה תהיינה הודעות חיוביות על חיסונים. למה? ברגע שהייתה הודעה כזו, שהיא מאוד ראשונית אגב, זה עוד לא אישור סופי, פתאום הכל קופץ או מתרסק, תלוי באיזה צד אתה. טוב, קודם כל, זה באמת שאלה של סוג ההודעה. עכשיו, ההודעה הייתה מאוד אופטימית מבחינת שיעורי ההצלחה של 90%. ודבר שני, זה הכל עניין של ציפיות. זאת אומרת, לא ידענו בוודאות. עכשיו, אם באמת הייתה הפתעה כל כך אדירה, היית רואה עליות הרבה יותר חדות. היום אתה רואה שעליות הרבה יותר מתונות. אבל בהחלט יש מקום, כי גם, ונגעו בזה הרבה כל מי שמתעסק בשוק, הירידות היו מאוד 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 חדות. לכן, שניתנה ההודעה הזאת, היה סוג של אוויר לנשימה לחברות האלה שסבלו, ומצד שני, אותן חברות שכל הזמן נהנו מהמשבר הזה, מבחינתן, אותן הכרזה של פייזר, הייתה למעשה הודעה על סיום המסיבה מבחינתן. ולכן הם ירדו. רק מה שכן, חשוב לזכור, המציאות הרבה יותר איטית מהתזזיתיות של שוק ההון, והיא הרבה יותר איטית והדרגתית, ולכן אנחנו עם הזמן, מה שיקבע זה הכוחות הכלכליים, ופה אתה בהחלט צודק. פה לאט לאט תיכנס לשפיות, ואנחנו לא נראה את התנודתיות האדירה הזאת שראינו ביום ההודעה, אבל זה
טבעו וטבעו של שוק ההון. אוקיי. הוא מאוד תנודתי, ויש בו גם מרכיב לא קטן של אמוציונליות. צופים בנו אנשים שאני מתאר לעצמי שבתחילת המשבר הזה, כשכל הבורסות התרסקו, אמרו לעצמם, אלוהים אדירים, מה אני עושה עכשיו עם החסכונות שלי? עכשיו הם מסתכלים על השווקים, מגיבים כמו שהם מגיבים ותוהים, רגע, אולי עכשיו אני צריך לעשות משהו עם החסכונות שלי? מה התשובה לשאלה הזאת? טוב, זה עניין של גישה. אני יכול להגיד לך שכל הניסיון לתזמן את השוק ברוב המכריע של המקרים נדון לכישלון. אנחנו לא באמת יכולים לדעת מתי להיכנס ומתי לצאת, ולכן אני חושב שזו הייתה דעה גורפת, גם כשהמשבר היה בסיאו, לא למהר ולקבל החלטות בזיזות, ואנחנו רואים את זה עכשיו, שמי שנשאר בשוק סך הכל נהנה מהעליות האלה, בוודאי שלא הייתי ממליץ עכשיו בשלב הזה לפעול בכיוון הפוך, כי אין ספק שזה עניין של זמן, חודשים, אולי קצת יותר, אבל הכיוון הוא חיובי. זאת אומרת, יכולים להיות מאמורות בדרך, יכולים להיות קשיים, אבל הבור הגדול והשפל שהיינו בו הוא מאחורינו, ואני דווקא חושב שהשוק המניות המקומי הוא מעניין מהרבה בחינות. אז גם מבחינת תמחור וגם מבחינת תוצאות של החברות בעתיד. אז זה מוביל אותי לשאלה האחרונה שלי. ראינו בחודשים האחרונים, ואתה הזכרת את זה, את המדדים המובילים בארצות הברית, חוזרים לרמה שלפני הקורונה ואפילו שוברים שיאים. בארץ זה לא המצב. הבורסה הישראלית עדיין לא הצליחה לתקן הכל. מה לדעתך יקרה, נגיד, בחצי שנה הקרובה? תראה, זה קשה מאוד להעריך, אבל אני חושב שלשוק המקומי יש יתרון בכמה מובנים. אחד, זה רמת התמחור. זאת אומרת, רמת התמחור שלו, בגלל שהוא ירד בצורה הרבה יותר משמעותית. במילים אחרות, המחיר של המניות הוא זול, זה מה שאתה אומר. המחיר של המניות הוא זול, הם יחסית יותר זולות מהמניות בארצות הברית. וצריך לזכור שבארצות הברית שיש הטיה מאוד ברורה, גם במדד ה-S&P, שהוא כאילו המניות הגדולות, לא רק במדד הטכנולוגיה, יש הטיה במדד ה-S&P למניות טכנולוגיה, עם המשקל שלהם הוא מאוד גדול. לכן, לפחות בטווח הקצר, כשכל עוד החיסון הוא מדובר והוא מרחף באוויר, דווקא מניות הטכנולוגיה יסבלו. ופה בארץ, המשקל של החברות שלה לכאורה הכלכלה הישנה, שזה נדלן, בנקים, ביטוחים, פה אני חושב שהם יתקנו, ופה זה יתרון אחד של השוק המקומי, ובהיבט הזה אני חושב שאתה מוצא את השוק המקומי גם מבחינת מחירים זול, וגם מבחינה שהחברות יציגו שיפור, כי אתה יכול להסתכל על הכלכלה המקומית. עם כל הפגיעה בהשוואה הרוחבית לעולם, הנתונים שלנו יחסית מאוד טובים. אייל דבי מלאומי שוק ההון, תודה רבה על ההסברים האלה ושהיית איתנו, תודה. שמחתי וערב טוב. ועכשיו לפינה שלנו, כלכלת בית. איך להתנהל נכון פיננסית. ואחרי שדיברנו על המינוס ועל הלוואות, בואו נדבר על הפלוס. או ליתר דיוק, איך אפשר לחסוך כסף. כלומר, נגיד שכבר יש לכם קצת כסף. אתם חיילים משוחררים ואתם יוצאים מהצבא עם כמה עשרות אלפי שקלים מכל מיני מענקים וכאלה. מה עושים איתם? או לחילופין, אתם הורים צעירים ואתם רוצים לחסוך לילדים שלכם. מה הדרך הכי משתלמת לעשות את זה? הרבה מאוד ישראלים עושים את מה שההורים שלנו והסבים והסבתות שלנו עשו כשאנחנו היינו ילדים. פותחים תוכנית חיסכון בבנק. ובתכלס, תוכנית חיסכון היא סתם שם יוקרתי לפיקדון. זה פשוט פיקדון בבנק, רק לתקופה ארוכה. הישראלים מחזיקים בערך 400 מיליארד שקל בפקדונות בבנקים, וזה המון. זה המון בעיקר בהתחשב בעובדה שהיום הריבית על פקדונות היא אפסית. נגיד בבנק דיסקונט למשל, מציעים לכם תוכנית חיסכון ל-18 שנים בריבית של פריים פחות 1.5%, שזה אומר ריבית של, תחזיקו חזק, 0.1%. זהו. בקיצור, לפתוח תוכנית חיסכון לילדים בבנק זה רק למקרה שבו אתם ממש ממש רוצים לשמור על ערך הכסף וזהו. אם תפקידו 150 שקלים בחודש למשך 18 שנה בתוכנית כזו, לילד יהיו בסוף 39,000 שקלים. זהו. זה הרבה, אבל אתם יכולים לשקול להשקיע את הכסף בשוק ההון, וזה אולי אפיק מסוכן יותר מפיקדון, זה נכון, אבל לשים את הכסף בפיקדון בריבית תפסית תמיד אפשר. אז אם יש לכם אורך נשימה והחיסכון הוא לטווח ארוך, סיכוי לא רע שהחיסכון הזה ישתלם לכם הרבה יותר. בין אם זה דרך קופת גמל להשקעה באחד מבתי השקעות, או פשוט לעשות הוראת קבע שבכל חודש שמה את אותו הסכום בקרן סל, שפשוט עוקבת אחרי המדדים הכי פופולריים בבורסה. בהנחה שבטווח הארוך הבורסה תעשה לכם תשואה ממוצעת של 3% בשנה, החיסכון יצטבר ליותר מ-50,000 שקלים. ואם זו תהיה תשואה ממוצעת של 4% בשנה, זה כבר יהיה קרוב יותר ל-60,000 שקלים. בקיצור, הבנתם את הרעיון. עכשיו,
בואו נעשה שנייה סטופ. מה שקורה כאן זה לא ייעוץ השקעות. לכל אחד מאיתנו יש צרכים אחרים ויכולות אחרות. מה שכן, אני כן ממליץ לכם לשבת עם אשת מקצוע בבנק או בכל מקום אחר, לשמוע על האופציות שלכם, ורק אז להחליט אם פיקדון או משהו אחר, זה מה שמתאים עבורכם. אז מה הכללים לחיסכון נכון ומה האפשרויות בכלל לחיסכון? בואו נגיד ערב טוב ליובל סמט, שהוא מנכ"ל ומייסד חברת רייזאפ, שזו בעצם אפליקציה לניהול התזרים המשפחתי החודשי. ערב טוב יובל, תודה רבה שאתה איתנו. ערב טוב שאול. בשתי מילים למי שלא מכירים, מה זו רייזאפ? אז אנחנו מתחברים לחשבונות הבנק וכרטיסי האשראי של אלפי ישראלים, mm-hmm. עוזרים להם לדעת כמה כסף נכנס, כמה יוצא, ומתי לעצור ולקבל החלטה יחד עם יועצי התזרים שלנו. כדי בעצם להצליח לצמוח כלכלית. יפה, ומהתקופה האחרונה, אנחנו כבר כמעט שנה בתוך הסיפור הזה, האם הישראלים, אלה שאתה רואה לפחות, מצליחים לחסוך? אז אנחנו רואים יותר ויותר ישראלים לוקחים אחריות ומתחילים לחסוך כסף, ומבינים שבעצם חיסכון בונה ביטחון, זה דבר שאנחנו רואים יותר ממנו, אבל עדיין יש טריקים שאפשר לעשות, לעבוד על עצמנו כדי להפוך את החיסכון לממש עניין של שגר ושכח. זה חיסכון מוצלח. מעולה. אז אם אנחנו רוצים לעשות זה קונקרטי, צופים בנו אנשים ששואלים, איך לעזאזל אני יכול עכשיו, דווקא עכשיו, לחסוך כסף? בוא ניתן להם כמה כללים. אז דבר ראשון, חיסכון טוב זה חיסכון שאני עושה באופן אוטומטי כל חודש, לפני שאני ממש מוציא את ההוצאות השוטפות שלי. אז מאוד נכון להקים הוראת קבע, שכל חודש לפני שהתחלתי להוציא כסף, ממש כמו שאני משלם חשבון חשמל בתחילת החודש, ככה בעצם אני גם חוסך עשרות או מאות שקלים בודדות באופן אוטומטי לחיסכון. מה שיפה בדבר הזה, שאם במהלך השנה אני צריך נגיד לשלם על ביטוח רכב, במקום שהוא יפתיע אותי, כבר יש לי כסף שהצלחתי לחסוך בצד. זאת אומרת, זה סוג של, איך נקרא לזה, קרן ליום סגריר, נכון? זה הביטוי של... אוקיי. ממש קרן ליום גשום, זה דבר שהוא מאוד משמעותי. יפה, מה עוד? יש מחקר ממש יפה של ריצ'רד טיילר בכלכלה התנהגותית ופרופסור שלמה בנארצי. כן. שהוא מדבר על איך אנחנו יכולים להתחייב על העתיד שלנו. הרבה יותר קל לנו לבוא ולהגיד, בעתיד אני אחסוך יותר כסף. כן. אז השאלה היא איך אנחנו יכולים לגרום לעצמנו להתחייב. אז לדוגמה, אם קניתי מקרר ב-3,000 שקלים, כן. ואני משלם עליו 300 שקלים כל חודש, כי קניתי אותו ב10 תשלומים. כן. אז שמגיע התשלום העשירי, אני כבר יכול להקים הוראת קבע, כי אני רגיל להוציא 300 שקלים בחודש, אז אני יכול בעצם כבר מהחודש הבא להתחיל להעביר כל חודש 150 שקלים לחיסכון, כי אני פשוט רגיל לזה. וה-150 שקלים הנוספים פשוט יחזרו אליי לחשבון הבנק. ואז בעצם ייצרנו תחושת הצלחה. אהה, עוד משהו? עוד איזשהו כלל אצבע שאנחנו יכולים לתת? אז דבר נוסף שכבר ציינת אותו בהתחלה, כן. אנחנו רואים הרבה אנשים משאירים את רוב הכסף בעובר ושב, כן. ואז בעצם מוציאים אותו ולא חוסכים אותו לטווח כן. ארוך, או בפיקדון, והיום עם המוצרים הדיגיטליים של בתי השקעות וחברות הביטוח, פוליסת ביטוח להשקעה וקופת גמל להשקעה, אפשר בצורה דיגיטלית לחלוטין ואונליין, פשוט להתחיל לחסוך כסף לטווח הארוך, ולקבל ריביות הרבה הרבה יותר טובות. יופי, אז כשאנחנו הולכים לאפיקים האלה, אם אנחנו רוצים באמת לבדוק את השוק ולא לשים אוטומטית את הכסף בפיקדון בבנק, מה אנחנו צריכים לבדוק כשאנחנו מחליטים בכל זאת לחסוך באפיקים כאלה, שהם בעצם שוק ההון? אז זה תמיד עניין של דבר ראשון חוויית משתמש, זה דבר שאנחנו ממש מתעדפים, שיהיה קל לעשות את הדברים. אז ברגע שקל לך להקים את החיסכון הזה, סביר להניח שתעשה אותו. דבר שני, חשוב שנסתכל על דמי ניהול, וחשוב שנסתכל על תשואה לאורך זמן. יש הרבה טבלאות ברחבי האינטרנט, שמאוד קל לחפש ולראות, כי היום הרגולטור, רשות שוק ההון, מחייבת בעצם לפרסם את המספרים האלה, ואז קל לי לראות מה מייצר תוצאות יותר טובות לאורך זמן. הבחירה היא פשוטה, וגם הוראת הקבע, היא מאוד מאוד פשוטה, וככה אנחנו יכולים להתחיל לחסוך לאורך זמן בצורה הרבה יותר טובה מאשר אנחנו חוסכים היום. יפה מאוד. לסיום, יובל, כשאתה מסתכל לחודשים האחרונים ואתה רואה באמת את הישראלים, את חשבונות הבנק שלהם בעצם, כשהם נאבקים עם הקורונה, יש לך איזו תובנת מקרו לתת לנו? אז כמו שאפשר לצפות, אנשים קונים יותר בסופר ומוציאים הרבה פחות כסף בחוץ. יש הרבה פחות פיתויים. בשגרה אנחנו נחשפים ל-5,000 מסרים שיווקיים ביום, היום אנחנו נחשפים להרבה פחות, וזה ממש הזמן שבו אפשר להתחיל לחסוך כסף. העניין של בחיסכון הוא שגם אם אני מרוויח מעט, וגם אם אני מרוויח יותר, אם אני הופך אותו להרגל, וגם אם אני חוסך כמה עשרות שקלים בחודש, ושההכנסה שלי עדיין נמוכה, אני פשוט מרגיל את עצמי לעתיד של חיסכון, וזה מה שבונה צמיחה לאורך זמן. ברור. יובל סמט, מנכ"ל ומייסד אפליקציית רייזאפ, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, שאול.
באחת מחברות הבנייה הגדולות בנגב נראה שמנסים למנוע מערבים לקנות דירות בפרויקט הדגל של החברה בבאר שבע. מתעניינים יהודים זוכים להזמנה לרכישה, ואילו לקוחות ערבים נדחים בכל מיני תירוצים. בחברה טוענים בתגובה, ככה אנחנו בוחרים לכולה. כתבנו אסף פוזיילוב מפרסם את הפרטים. זה אחד ממיזמי הדגל הנבנים כעת בבאר שבע, בשכונה ענקית חדשה ויוקרתית מול פארק מהגדולים בארץ ואגם מלאכותי עצום. 10 בניינים במיקום מעולה ונוף מדהים. אבל כפי שתשמעו בהקלטות שאת חלקן נחשוף מיד, בפרויקט היוקרתי הזה של פרץ בוני הנגב לא ססים למכור דירות לערבים. אני רוצה לדעת בבקשה כמה פרטים על הדירות שלכם בשכונה החדשה. למי אני מדבר? סלם. אני יכול לעזור לך? דרך אגב, יש לך אצלת זכאות? לא. אתה צריך להוציא, זה של פרויקט של המשתכן. ללקוחות ערבים נאמר מיד בתחילת השיחה, לא נוכל למכור לכם אם אין לכם זכאות מחיר למשתכן, תפנו למשרד השיכון. אף שבפרויקט אין כעת מחיר למשתכן, ויש מלאי דירות למחירה מיידית לכל דורש. מדבר חוסם. כן, בבקשה. אני מעוניין בבית בשכונת הברק. אנחנו עובדים רק עם תעודות זכאות של משרד השיכון. יש לך? זה למשתכן. רק למשתכן? זה פרויקט למשתכן, כן. כשאנחנו התקשרנו, היחס והמידע היו שונים לחלוטין. בואו לראות ולקנות מיד. שלום, רוצה לשאול אם יש דירה לדוגמה, אם אני יכול להגיע לראות. אתה רוצה לראות דירת 4 חדרים? כן, כן. אתה רוצה מחר לראות? כן. איך קוראים לך? אסף. אסף. אז בוא נגיד שתהיה בקשר מחר בבוקר, נתאם. סיימתי עם כל המשתכן שלכם עד עכשיו בעצם. כן. יצרתי קשר לטלפון שמפורסם על השלט חוצות, התקשרתי למנהל המחירות, דיברתי עם בחור בשם איציק. לא אמרתי את השם שלי בשלב הזה, אני מניח שהוא לא נתקל במבטח, אבל ברגע שהוא שמע את השם, הטון שלו השתנה לחלוטין, והוא התחיל להגיד לי שהמחיר, בעצם הפרויקט שהם משווקים, הוא פרויקט רק למחיר למשתכן. והנה שוב, זאת התשובה שמקבל לקוח ערבי, דחייה מיידית. אני מתעניין בדירה בשכונת הפארק, יש לך תעודת זכאות? זכאות של המשתכן, אני מדבר, של משרד השיכון. מחיר למשתכן? כן. זה פרויקט רק של המשתכן. וזו התשובה שמקבל לקוח יהודי. אין אצלכם מחיר למשתכן, נכון? לא, אין. Okay. זאת אומרת, מה שהיה, היה דרך הגרלות, אנחנו לא מוכרים כקבלן לזכאי משרד השיכון. שאלה כן. רק, זה מחיר למשתכן? אני יכולה... לא, אין לי בחר למשתכן. גם אתר משרד השיכון מצהיר, אין הגרלות מחיר למשתכן כעת בבאר שבע. באתר הוצגו לנו מיד דירות שמוכנות לקנייה ממש עכשיו. חמודי אבו רביע, מנהל בית המרקחת של הסופר פארם, בסך הכל רצה לקנות דירה לו ולאשתו בעירו באר שבע. אני באר שבעי, אני כל חיי גר בבאר שבע. ואני חושב שאנשים שמתנהגים בצורה גזענית ובצורה מפלה, בלי שום סיבה, הם צריכים לתת את הדין על זה. אני מפה, מבאר שבע. אני עובד כל החיים שלי בסופר פארם. עובדים ביחד, הכל ביחד. אז הרגשתי כזה בגלל שאני ערבי, קטע של גזענות. צחוק הגורל שמנהל הבנייה של הפרויקט הזה הוא בדואי מתל שבע. הוא אמר לי שהיה שמח לקנות כאן דירה אם היה לו כסף. כסף זו כנראה לא הבעיה היחידה אם הוא או חבריו יהיו מעוניינים לקנות את הדירות שהוא בונה. וזו התגובה. חברת פרץ בוני הנגב בנתה ובונה אלפי דירות בכל רחבי הארץ. הדירות משווקות לכל אזרחי ישראל ללא הבדלי דת, גזע ומין. ייתכן ומדובר באי הבנה שנובעת משיווק דירות מחיר למשתכן לזכאים בלבד. אנו מתנצלים אם מובן אחרת, נחדד את הנהלים מול כל אנשי המחירות. עד כאן משחקי הכיס לערב, תודה רבה שבחרתם לצפות בנו. כל הפרקים של הסדרה שלנו, כלכלת בית, זמינים ביוטיוב של כאן חדשות. מחר אנחנו נהיה עם הפרק האחרון בסדרה הזאת, ונדבר על כל מה שאתם צריכים לדעת לגבי כרטיס האשראי שלכם. שווה לחזור באותה שעה בדיוק. עד אז אתם מוזמנים ומוזמנות להישאר לחדשות הערב עם דוריה למפל. ערב טוב, דוריה.